הסודות של עיר דוד. ברוכים הבאים לפרק הרביעי בסדרה הסודות של עיר דוד. בפרק הקודם סיפרנו על שלמה המלך, על התפרקות הממלכה המאוחדת לממלכות ישראל ויהודה, ועל הממצאים הרבים שנמצאו בעיר דוד מאותה תקופה. בתנ"ך יש מקרים רבים בהם אמות המוסר והצדק עולות לדיון. כשבן אדם אחד חוטא או עושה מעשה בלתי מוסרי, יש דרכים להעמידו למשפט. אבל מה קורה כאשר מדובר על יותר מאדם אחד? מה קורה כאשר צמרת השלטון נגועה בשחיתות ומתנהלת באופן בלתי מוסרי? תארו לכם חברה שבה האנשים שאמורים לדאוג לנו לוקחים שוחד, מטפלים בבעיות של הקרובים להם ולא דואגים לשכבות החלשות. את מי אמורים להעניש לדעתכם? סיפורי התנ"ך מעלים על כך תהיות. הנביאים בתנ"ך הזהירו שוב ושוב שאם ההנהגה והעם יבחרו בדרך לא מוסרית, לא ראויה ופוגענית לחברה, העונש יהיה קולקטיבי, או במילים אחרות, כל העם יענש בחומרה. אסון ברמה לאומית עלול להתרחש. אבל עם יד על הלב, מי מקשיב לאזהרות? ממלכת אשור קמה לפני כ-5,000 שנה במסופוטמיה, בין נהר הפרת לחידקל, או במילים אחרות, צפון עיראק של ימינו. פירוש המילה ביוונית, בין הנהרות. במאה ה-9 לפני הספירה, האשורים התחזקו, שיפרו את כלי הנשק ודרכי הפעולה שלהם, והחלו להרחיב את גבולות ממלכתם. באזור שנת 745 לפני הספירה, באמצע המאה ה-8 לפני הספירה, עלה לשלטון תגלת פל עשר, השלישי. הוא הפך את אשור לאימפריה אזורית. תגלת פל עשר כבש ממלכות רבות במזרח התיכון ושיאבד אותן, כולל ממלכות ישראל ויהודה, שנאלצו לשלם לו מס כבד. למלך אשור היה ברור כי אם אחד העמים יעז למרוד בו, הדבר עלול להוביל למרידות נוספות, ולכן כל מרד, ולו הקטן ביותר, היה צריך לדכא עד יסוד בעזרת הצבא האשורי שמנה מאות אלפי לוחמים. בשנת 733 לפני הספירה, כבש תגלת פל עשר השלישי את ארץ ישראל. הוא החריב ערים גדולות כחצור ומגידו, כבש את הגליל, מישור החוף ועבר הירדן, והגלה אלפי תושבים לאשור. כיוון שהוא היה זקוק לחקלאים וליבולם, הורה מלך אשור לתושבים הנותרים להישאר ולשלם מס כבד בעבור חסותו. כעבור מספר שנים ביקש הושע מלך ישראל, הממלכה הצפונית יותר, את חסותו של מלך מצרים, והפסיק לשלם מיסים לאשורים. בתגובה, האשורים שלחו כוח צבאי גדול שהכניע את ממלכת ישראל. המלך הושע נאסר, תושבים רבים נמלטו לממלכת יהודה, ועשרות אלפי אנשים הוגלו מהממלכה לערים אשוריות, במה שנודע כגלות עשרת השבטים. חוקרים מעריכים כי רוב האוכלוסייה נשארה במקומה או ברחה ליהודה, וכי האשורים הגלו בעיקר אומנים, נגרים וחרשי ברזל, המקצועות המועדפים של התקופה. לאחר האסון שפקד את ממלכת ישראל, החליטה ממלכת יהודה למרוד גם היא. חזקיה ומלך יהודה סבר שיוכל לעמוד במצור האשורי, והפסיק לשלם מיסים. בשנת 701 לפני הספירה הגיעו האשורים לארץ ישראל. הם השמידו ערים שונות והטילו מצור על ירושלים. פליטים רבים מישראל ויהודה נמלטו לירושלים הבירה. על פי ספר מלכים ב', התמקמו החיילים האשורים מצפון לעיר. רב שקה, שר אשורי בכיר, הפתיע את הנהגת העיר ואת העם שעמד על החומות. רב שקה נשא נאום בעברית שנקרא בתנ"ך בתור השפה היהודית. כה אמר המלך הגדול, מלך אשור,
מה הביטחון הזה אשר בטחת? על מי בטחת? כי מרדת בי על משענת הקנה הרצוץ הזה על מצרים? רב שקה לועג לחזקיהו ואנשיו, ופצח בסדרת שאלות רטוריות שמטרתן לעורר ספקות בקרב העם בעניין ניצחון במלחמה. גם אם אתן לכם 2,000 סוסים כדי להילחם בי, האם תוכלו לגייס 2,000 רוכבים ופרשים מנוסים שירכבו עליהם? נציגי חזקיהו המלך נדהמו. המלחמה הפסיכולוגית של האשורים עבדה. הם קראו אליו בפניקה, דבר נא אל עבדך ארמית, כי שומעים אנחנו, ואל תדבר עמנו יהודית באוזני העם אשר על החומה. רב שקה עונה להם, כי בא לשכנע את הירושלמים בשפתם שלהם, לא לעשות מעשה שיצטערו עליו בעתיד. הוא מסיים באומרו, כי חזקיהו לא יוכל להצילם, אל מול הכוח האדיר של האשורים. הלחץ בירושלים הלך וגבר, אך ישעיהו הנביא לא נלחץ. הוא עודד את המלך חזקיהו ואמר לו, באותה דרך שבה הגיעו האשורים, הם גם ישובו. והוא גם הבטיח למלך, כי אלוהים יגן על העיר. אז איך הסתיים האירוע? אז זהו, יש בעיה קטנה. בתנך יש כמה גרסאות לאופן שבו מצור האשורים על ירושלים הסתיים. לפי גרסה אחת בתנך, המלך חזקיהו נכנע והתחייב לשלם למלך אשור מיסים. לפי גרסה אחרת בתנך, מגפה כלשהי פגעה בחיילים האשורים והם נסוגו. ויש עוד גרסה אחת, אשורית. היא מוצגת במוזיאון ישראל בירושלים ובמוזיאון הבריטי בלונדון. לפני כ-170 שנה גילו חוקרים בריטים ממצאים ארכיאולוגיים מתקופתה של ממלכת אשור. בין השאר הם גילו סיפורים בכתב ובציורים המוזכרים בתנך. המקורות האשורים מספרים כי מלך אשור החריב את יהודה, הגלה את תושביה, בזז את אוצרותיה, מסר את אדמותיה למלכים אחרים ואת חזקיהו עצמו כציפור בכלוב סגרתיו בירושלים, עיר מלכותו. בעזרת התיאורים אנחנו יכולים להסיק כי הצבא האשורי אמנם עשה נזק בלתי רגיל בארץ ישראל, אך לא כבש את ירושלים. אז מה גרם לו לשנות את דעתו? סביר להניח שמצור ארוך הביא למחלות ולמגפות שנשאו החיילים האשורים, והם נאלצו לסגת אולי לאחר שקרתו עסקה כלשהי עם חזקיהו. ההיסטוריון היווני הרודוטוס טען כי עכברים אכלו את כלי הנשק האשוריים, שהיו עשויים מעץ, ובשל כך האשורים נסוגו. אז איך זה שהצבא החזק בעולם באותם ימים לא הצליח להביס עיר קטנה בשם ירושלים? הכל מתחיל בתכנון נכון. במסגרת ההכנות הצבאיות, שיקם חזקיהו את חומות העיר, ובנה חומה נוספת. הוא סתם את הבורות והמעיינות מסביב לירושלים, ואיתה את מי מעיין הגיחון, הנובע מחוץ לחומות העיר, בתעלה תת-קרקעית אל בריכת הגירה הנמצאת בתוך חומות העיר. חזקיהו הותיר את האשורים הצרים על העיר ללא מקורות מים, וגייס את כל תושבי העיר למשימת ההגנה. בספר דברי הימים נכתב, ויקבצו עם רב ויסתמו את כל המעיינות ואת הנחל השוטף בתוך הארץ לאמור. למה יבואו מלכי אשור ומצאו מים רבים? על פי המסופר בספר מלכים, חזקיהו הורה לחצוב מנהרה שתוביל את מי מעיין הגיחון מתחת לאדמה ואל בריכת הגירה הנמצאת בתוך חומות העיר. ואשר עשה את הבריכה ואת התעלה, ויבא את המים העירה. בספר דברי הימים יש פירוט נרחב יותר. יחזקיהו סתם את מוצא מימי גיחון העליון, וישרם למטה, מערבה לעיר דוד, ויצלח יחזקיהו בכל מעשהו. הבריכה שאליה זרמו המים נקראת בריכת השילוח, והיא נמצאת בקצה הדרומי של עיר דוד. התעלה שבנה חזקיהו ושדרכה זרמו המים נקראת נקבת השילוח או נקבת חזקיהו. הנקבה היא פלא הנדסי של ממש.
אורכה 533 מטרים, והיא בנויה בשיפוע קטנטן. הפרש הגובה בין תחילתה וסופה הוא בסך הכל 30 סנטימטרים. תארו לעצמכם איזו מיומנות הנדסית נדרשה כדי לחצוב את הנקבע הזאת לפני 2800 שנים. על פי השערת החוקרים, נחצבה התעלה בפרק זמן של 8 או 9 חודשים בלבד. את הנקבע חפרו שתי קבוצות פועלים שחפרו אלו מול אלו, מקצה אחד לקצה אחר. אבל רגע, בלי ציוד מודרני, GPS או כלי ניווט תת-קרקעיים, איך הם נפגשו? כאשר הולכים בנקבע, אפשר לראות את הגומחות הקטנות לנרות השמן שהאירו להם בחשיכה. אפשר גם לראות את העיכולים ימינה ושמאלה שאולי מעידים על טעויות ותיקונים בחפירה. והכי מרגש, את נקודת המפגש שלהם. כיצד יודעים איכן היא נקודת המפגש? הכל בזכות ילד בשם יעקב אליהו. בשנת 1867 החל צ'רלס וורן לחקור את עיר דוד, מעיין הגיחון והמנהרות התת-קרקעיות סביב המעיין. בשנת 1880 החליט הילד יעקב אליהו לבדוק האם ניתן לעבור את נקבת השילוח מפתח אחד לאחר. הוא עבר את רוב הנקבע, אך החליק ומעד, וכשהתרומם ואחז בקיר, משהו הרגיש מוזר. הוא החל למשש את הקיר וזיהה אותיות. יעקב סיפר על כך למורהו, קונרד שיק, גרמני שהגיע לארץ ישראל כדי לבנות בניינים, והיה גם ארכיאולוג חובב. שיק יצא לבדוק את התגלית, הוא מצא לוח ועליו כתובת קדומה, אך הוא לא ידע לקרוא את האותיות שגילה. הוא יצר העתקים מעיסת נייר, שאפשרו לו לשלוח את המילים העתיקות לחוקרים אחרים. החוקרים פענחו את הכתובת וגילו כי מדובר בכתב עברי קדום, מתקופת בית ראשון, דרישת שלום מלפני 2700 שנה, כשבית המקדש הראשון עמד על תילו. באותם ימים התכוננו תושבי ירושלים להגעתו של סנחריב מלך אשור. בכתובת השילוח נכתב, תמה הנקבע, וזה היה דבר הנקבע. בעוד מניפים החוצבים את הגרזן איש אל ראו, ובעוד 3 אמות להינקב, נשמע כל איש קרא אל ראו. כי הייתה זדה בצור, הכוונה לסדק בסלע, מימין ומשמאל. וביום הנקיבה, היקו החוצבים איש לקראת ראו גרזן על גרזן, וילכו המים מן המוצא אל הבריכה, ב-200 ו-1,000 אמה, או כ-500 מטרים. אם לא הבנתם, הכתובת מספרת על הרגע שבו תמה חפירת הנקבע והחופרים משני הצדדים נפגשו באמצע. בעת החפירה היה חשש ששתי הקבוצות יחמיצו את נקודת המפגש בשל הקושי לחפור במעמקי הקרקע ומבלי שאפשר לראות היכן כל קבוצה נמצאת. לכן המפגש היה אירוע כה מרגש שהוא עלה על הכתב. שנים ספורות לאחר שנתגלתה הכתובת, סוחר עתיקות יווני מירושלים עקר אותה ממקומה במטרה לסחור בה. השלטונות העות'מאנים הצליחו למצוא את הכתובת הגנובה, אך היא נשברה למספר חלקים. הם החרימו אותה והעבירו אותה למוזיאון הארכיאולוגי באיסטנבול שבטורקיה. שם הכתובת נמצאת עד היום. במקום שבו נתגלתה הכתובת המקורית, הוצב העתק. למרות שעל פי החוק הבינלאומי יש להשיב עתיקות למקום שבו נמצאו, עד היום טורקיה מסרבת להחזיר את הכתובת למדינת ישראל. סימני שאלה רבים עולים בקשר לחפירת הנקבע. מאיכן הגיע אוויר לחוצבים? הרי לא נמצאו פירים לעברור. כיצד הצליחו לחצוב נקבע בשיפוע מינימלי? מדוע הנקבע מתפתלת בצורת האות S ולא נמתחת בקו ישר? כיצד הצליחו קבוצות החוצבים לנווט את דרכם ולהיפגש במעבע האדמה ללא מצפן? יש השערה, והיא שמעל הנקבע עמדו פועלים שהקישו על סלעים, ועל פי הנקישות הללו התקדמו החופרים. כך או כך, הנקבע הותירה לנו סימני שאלה רבים. חוץ מנקבת המים, שיקם חזקיהו את חומות העיר, ובנה חומה חדשה, שנקראה החומה הרחבה.
את שרידי החומה הרחבה מצא פרופסור נחמן אביגד אחרי מלחמת ששת הימים, והיא נמצאת ברובע היהודי בירושלים, לא רחוק מבית כנסת החורבה. מדובר בחומה ברוחב של 7 מטרים. גובה המשוער היה 15 מטרים. תארו לעצמכם את המפעל ההנדסי הזה לפני כמעט 3,000 שנה. תושבי ירושלים התגייסו ובנו חומה עצומה לפני בואו של הצבא האשורי. בזכות החומה והנקבה לא כבש צבא אשור את ירושלים. במילים אחרות, האימפריה החזקה בעולם לא הצליחה להכניע כ-10,000 איש, רובם פליטים, שהגיעו לעיר ממקומות אחרים. עם לכתו של צבא אשור המאיים, האמינו אנשי העיר כי נס התרחש לנגד עיניהם. אנשי ירושלים החלו להאמין שהעיר לעולם לא תיפול, ושאלוהים יגן על עירו כפי שהבטיח הנביא ישעיהו. כ100 שנים לאחר שירושלים ניצלה מצבא אשור, השתנה מאזן הכוחות במזרח התיכון. בשנת 609 לפני הספירה, הכניעו הבבלים את ממלכת אשור. האימפריה האשורית חדלה להתקיים, ובבל הפכה לאימפריה חזקה באזור. ובדומה לממלכה שקדמה להם, דרשו הבבלים מממלכות שונות לשלם להם דמי חסות. הנביא ירמיהו פנה למלך יהויקים, שינהג בהיגיון ויקנע לבבלים. יהויקים אומנם השתכנע, אך כמה שנים מאוחר יותר, לאחר שבבל הפסידה בקרב למצרים, הוא החליט למרוד ולהפסיק לשלם מיסים. יהויקים הלך לעולמו, ובנו יהויכין ירש את כס המלוכה. הבבלים הגיעו לירושלים, טבחו באנשי העיר, לקחו את יהויכין בשבי, בזזו את אוצרות בית המקדש והגלו את הכהנים, העשירים ובעלי המלאכה הנודעים. היה זה אסון לאומי. לשלטון בירושלים עלה המלך צדקיהו, דודו של יהויכין המוגלה. עתה היו 2 מלכים ליהודה, אחד ביהודה ומלך גולה בבבל. שריו של צדקיהו הצעיר שמלך בירושלים הזהיר אותו מאחיינו המלך הגולה, שהבבלים יכלו להחזירו לעיר בכל עת. צדקיהו החליט להקדים תרופה למכה ולמרוד בבבלים. הבבלים זעמו, יהויקים, יהויכין, ועכשיו צדקיהו, מלך יהודה השלישי ברציפות שמרד בהם. הפעם הם היו חייבים ללמד את היהודים לקח. בשנת 588 לפני הספירה, ביום 10 בטבת, הטילו הבבלים מצור על ירושלים. קרבות פרצו בין הבבלים לאוכלוסייה היהודית. חיצים התעופפו מעל החומות, חרבות נשלפו והדם נשפך. צדקיהו חמק מהעיר באישון לילה, אך נתפס. הוא הוכח לצפות בהוצאת ילדיו להורג, עיניו נעקרו ממקומן, והוא הובל לזוק לבבל. יחד עם צדקיהו הוגלתה ההנהגה, והוגלו השכבות החזקות. בארץ ישראל נשארו יהודים עניים, מעטים ובעלי אמצעים דלים. הבבלים החליטו לא רק להגלות את אנשי יהודה, אלא גם להרוס את ירושלים עד היסוד. על פי הכתוב בספר מלכים, נבוכדנצר מלך בבל שלח את צר צבאו להחריב את ירושלים. בא נבוזרדן, רב טבחים, וישרוף את בית אדוני ואת בית המלך, ואת כל בתי ירושלים, ואת כל בית גדול שרף באש, ואת חומות ירושלים סביב נצו כל חיל כסדים. ואת יתר העם הנשארים בעיר, ואת יתר ההמון, הגלה נבוזרדן רב טבחים. עד היום אנחנו מציינים את יום תחילת המצור, 10 בטבת, כיום אבל וצום, וכן את יום 9 באב, היום בו על פי המסורת חרבו 2 בתי המקדש. כשארכיאולוגים חפרו בעיר דוד, הם מצאו בית שהתמוטט פנימה בעקבות שריפת העיר. באותו בית שרוף נמצאו עשרות ראשי חצים בבלים ויהודים, עשויים ברזל וברונזה, שהעידו על הקרב שהתחולל במקום. באחד מחדרי הבית נמצאו גם שרידי רעיתים יוקרתיים, שרופים ומפוחמים, עדות לשריפה הגדולה שאחזה בירושלים. השריפה אומנם המיטה חורבן על ירושלים, אבל תוצאותיה אינן אך ורק שליליות, כפי שיעידו ארכיאולוגים. השריפה הגיעה גם לארכיון המלכותי של יהודה,
היכן שנשמרו מסמכים חתומים בעלי חשיבות ונחתמו בבולות, המונח הלטיני לתביעות חותם עתיקות. בזכות האש שאחזה בארכיון, התקשו הבולות העשויות חימר או חומר וכוסו באפר ואפר במשך אלפי שנים. משלחות רבות שחפרו בעיר דוד וסביבתה מצאו בולות רבות וגם את הארכיון שנקרא בית הבולות. באותו חדר מצאו החופרים 51 בולות קטנות עם שמות בעברית. אחד השמות היה גמריהו בן שפן. השם היה מוכר לחופרים. הם פתחו את התנ"ך וגילו כי בספר ירמיהו מוזכר גמריהו בן שפן, בתור אחד מסופרי המלך יהויקים, שתמך בנביא ירמיהו ובנבואתו. בולה נוספת נשאה את השם יאוכל בן שלמיהו, שר ויועץ למלך צדקיהו, שדרש מהמלך לחסל את הנביא ירמיהו, שניבא על חורבן מתקרב. בשנת 2008 נמצאה בעיר דוד גם החותמת של גדליהו בן פשחור, מי שבדומה ליאוכל דרש גם הוא מהמלך חזקיהו לחסל את ירמיהו מנבא השחורות. בספר ירמיהו נכתב, וישמע שפטיה בן מתן וגדליהו בן פשחור ויוכל בן שלמיהו ופשחור בן מלכיה את הדברים אשר ירמיהו מדבר אל כל העם לאמור. ויאמרו השרים אל המלך, יומת נא האיש הזה. נביאים בעד ירמיהו, שרים נגד, ממש פוליטיקה מקראית. עם השנים נמצאו מאות בולות נוספות, אבל הבולה, אולי המרגשת מכל, נמצאה בשנת 2009, בחפירתה של הדוקטור אילת מזר. על הבולה נכתב, חזקיהו בן אחז, מלך יהודה. הוא המלך חזקיהו. מי היה מאמין שנמצא את חותמתו של המלך לאחר 2,700 שנים? הארכיאולוגית הבריטית קאת'לין קניון חפרה ביריחו בשנות ה-50 של המאה ה-20 ובעיר דוד בשנות ה-60, עת היה האתר תחת שליטה ירדנית. קניון נחשבת לאחת הארכיאולוגיות החשובות של המאה הקודמת. חבריה סיפרו עליה שהיו לה שלוש אהבות, ארכיאולוגיה, כלבים וג'ין. עם חוקר נוסף פיתחה קניון שיטה שנקראה על שמם, שיטת ווילר קניון. לפי שיטה זו, אין חושפים אתר ארכיאולוגי בשלמותו, אלא מסמנים בשטח ריבועים לא גדולים, בגודל 5 מטרים רבועים. החפירה מתבצעת אך ורק בתוך הריבועים, וכך ניתן לחשוף שכבות ארכיאולוגיות שונות מבלי לפגוע באתר כולו. בכל שכבה בוחנים את הממצאים שמהם ניתן להסיק באיזו תקופה מדובר. קניון הובילה 7 עונות חפירה בעיר דוד, והעסיקה מאות עובדים במספר אתרים בו זמנית. במדרון המזרחי של עיר דוד היא חפרה לעומק וגילתה מבנים מתקופות שונות, מימי החשמונאים, דרך תקופת הבית הראשון, התקופה הכנענית ואף מוקדם יותר. למשל, באחד המבנים מימי הבית הראשון גילתה קניון 34 משקולות אבן קטנות. על 18 מהן חרוטה מידת המשקל שקל, שהייתה מקובלת בתקופת המקרא. השקל שווה ל-11 גרם בערך. על משקולות אחרות מופיעות מידות קטנות יותר. מספרן הרב של המשקולות הזעירות מעיד כי במקום הייתה כפי הנראה סדנת אומן של צורף או תכשיטן. דוגמה אחרת על ממצא מרתק מספרת שבאחת מחפירותיה בעיר דוד גילתה קניון קטע של חומה. היא חשפה קטע בין 12 מטרים שהעיד על חומה אדירה בעובי כ2.5 מטרים. בבדיקת החרסים שבבסיס החומה, גילתה קניון כי החומה קדומה בהרבה לדוד וליבוסים, והיא בת כ-4,000 שנה. האם הייתה החומה קיימת בימי מלכי צדק מלך ירושלים? האם אברהם אבינו עמד לצידה? האם דוד המלך השקיע זמן רב במחשבה כיצד להתגבר עליה? הכל אפשרי. קניון חשפה גם מערכת של קירות במדרון המזרחי של עיר דוד.
הקירות יצרו מעין ארגזים שמולאו באבנים ובאפר. היא זיהתה את שיטת הבנייה המשוכללת הזו עם התקופה היבוסית. לאחר מלחמת ששת הימים בשנת 1967, היה קשה לקניון לקבל את העובדה שירושלים עברה לידיים ישראליות, והיא לא המשיכה בחפירותיה. בשנת 1978 המשיך הארכיאולוג הישראלי יגאל שילה את מחקרה של קניון בעיר דוד. משלחתו גילתה כי מבנה האבן המדורג נבנה ככל הנראה בימיו של דוד המלך, והוא נועד לתמוך בבניית מצודה חדשה שנבנתה על שרידי המצודה היבוסית. משלחת שילה חשפה בעיר דוד בית שכנראה היה שייך לאחד מעשירי ירושלים. בעקבות שברי חרס שנמצאו בו ונשאו את השם אחיאל, הוא נקרא בית אחיאל. לבית היה גג מעץ, חצר מרכזית ושלושה חדרים. בצד אחד של הבית נמצא מחסן, ובו 50 קנקני אגירה, דבר המעיד כנראה על עושרה של המשפחה. בצידו השני של הבית נחפר בור ספיגה, שמעליו הותקנה אסלה, אבן מרובעת עם חור לאורכה, דבר המעיד אף הוא על עושרם של הדיירים. רק שני מתקנים נוספים שכאלה נתגלו בארץ, ושניהם בעיר דוד, עיר השלטון, עיר הכס, העיר שבה הכל החל. בפרק הבא, היהודים הוגלו לבבל וירושלים נותרה שוממה. האם יוכלו היהודים לשוב לירושלים למרות התנגדות התושבים המקומיים? האם יצליחו להחזיק מעמד מול אימפריות חדשות שמאיימות עליהן? הכל בפרק הבא, בסדרה הסודות של עיר דוד. מחקר כתיבה ועריכה, איתמר בן דוד, תומר שלוש ויובל מלכי. עריכת לשון, דינה בר מנחם. הקלטה, מיקס ואפקטים, אסף רפפורט. מפיק ראשי, רני שחר. מנהלת הפרויקט מטעם עיר דוד, רעות וילף. הפרק הוקלט באולפני סוף הסטודיו. סדרה זו הופקה בשיתוף עמותת אל עיר דוד. קטעים, הפקות מקור.